טוב, ברוכים הבאים. היום אנחנו הולכים לפרק את אחת המערכות הכי בסיסיות, אבל גם הכי חיוניות שיש באינטרנט, מערכת ה-DNS. אוקיי, אז בואו ניגש ישר לעניין. יש פה בעצם בעיה מאוד בסיסית. אנחנו, בני האדם, חושבים בשמות. yahoo.com, גוגל, פייסבוק, אבל מחשבים? הם מבינים רק מספרים. הם צריכים את כתובת ה-IP המדויקת, שזה... טוב, זה רצף ארוך של ספרות שלאף אחד אין סיכוי לזכור. אז איך מגשרים על הפער הזה? תחשבו על זה רגע. זה בדיוק כמו ספר טלפונים, או רשימת אנשי הקשר בטלפון שלכם. כשרוצים להתקשר למישהו, לא מחפשים את המספר שלו, נכון? מחפשים את השם, ובום, השם מוביל אותנו למספר. זה בדיוק מה שקורה פה. והמערכת הזאת, ספר הטלפונים הענק הזה של האינטרנט, נקראת DNS, קיצור של Domain Name System. התפקיד שלה, בגדול, הוא פשוט מאוד. לתרגם את השמות שאנחנו מקלידים בדפדפן לכתובות ה-IP של השרתים שיושבים אי שם בעולם. מה שזה אומר בפועל, זה שבמקום שנצטרך, אתם יודעים, לזכור בעל פה שורה של מספרים לכל אתר שאנחנו רוצים לגלוש אליו, אנחנו פשוט משתמשים בשם פשוט וקל לזיכור, וה-DNS הוא כבר עושה את כל העבודה השחורה בשבילנו. זה כל הקסם. אוקיי, עכשיו מגיע החלק המגניב באמת. איך כל התרגום הזה קורה בפועל? כי מאחורי הקלעים מתרחש מסע שלם, והכל בשבריר שנייה. אז השלב הראשון הוא די פשוט האמת. לפני שהמחשב שלנו בכלל יוצא לחפש באינטרנט, הוא עושה בדיקה קטנה בבית. הוא מסתכל בזיכרון המטמון שלו, הקש. הוא בודק, אולי כבר ביקרתי באתר הזה לאחרונה? אם כן, הכתובת כבר שמורה אצלי, וכל הסיפור נחסך. אבל, אם התשובה לא שם, אם זה אתר חדש, אז השאילתה יוצאת החוצה. ולאן היא הולכת? לשרת מיוחד שנקרא Recursive Resolver. תחשבו עליו כמו על בלש פרטי. אנחנו שולחים אותו למצוא לנו את המידע. בדרך כלל, הבלש הזה הוא שרת של ספקית האינטרנט שלנו. אוקיי, אז הרזולבר שלנו, הבלש, יוצא לדרך, ושימו לב למסע שהוא עושה. התחנה הראשונה שלו היא שרת שורש, או root server. עכשיו, לשרת השורש אין מושג מה כתובת ה-IP שאנחנו מחפשים, אבל הוא כן יודע מי יכול לעזור. הוא אומר לבלש שלנו, תשמע, לך לשרת ה-TLD, זה שאחראי על כל הסיומות של .com או .org, והוא שולח אותו לשם. אז הבלש שלנו מגיע לשרת ה-TLD, אבל גם לא אין את התשובה הסופית. זה קצת כמו משחק חפש את המטמון. שרת ה-TLD לא יודע את הכתובת המדויקת, אבל הוא יודע בדיוק מי כן יודע. והוא שולח את הרזולבר שלנו לתחנה האחרונה במסע הזה. וסוף סוף השאילתה מגיעה אל היעד. ה-Authoritative Name Server. זהו, זה השרת שמחזיק את המידע האמיתי הרשמי. הוא הסמכות העליונה, מקור האמת שאומר, הנה, זאת כתובת ה-IP שחיפשת. אז התשובה נמצאה, אבל עכשיו בואו נבין איך כל המסע הזה בעצם הופך את האינטרנט שלנו להרבה יותר מהיר בפעם הבאה. אוקיי, אז השרת הסמכותי מצא את הכתובת. מה עכשיו? עכשיו התשובה פשוט חוזרת אחורה באותה הדרך שהיא באה. היא עוברת מהשרת הסמכותי אל הרזולבר, והרזולבר מעביר אותה ישירות לדפדפן שלנו. ורק עכשיו הדפדפן יכול סוף סוף לגשת לאתר. וזה החלק הגאוני פה, שמשפר את המהירות לכולם. הרזולבר, הבלש שלנו, הוא חכם. הוא לא שוכח את התשובה שהוא כל כך התאמץ למצוא. הוא שומר אותה אצלו בזיכרון, בקש. מה זה אומר? שבפעם הבאה שמישהו מאותה רשת אינטרנט ירצה להיכנס לאותו אתר, הרזולבר ישר ישלוף את התשובה מהזיכרון. אין צורך לצאת שוב לכל המסע המטורף הזה. טוב, אז ברור שהמערכת הגלובלית הענקית הזו צריכה להיות מנוהלת איכשהו, נכון? ובאמת יש פה היררכיה שלמה של ארגונים וגם כל מיני סוגים של רשומות שבעצם קובעות את כללי המשחק של כל דומיין. ההגדרות האלה נמצאות במשהו שנקרא zone file. זה כמו תעודת הזהות של הדומיין. בתוך הקובץ הזה יש רשומות שונות. למשל, רשומת A, שזה הדבר הכי בסיסי, היא פשוט מקשרת את השם לכתובת ה-IP. אבל יש גם רשומת MX, שאומרת לאן לשלוח את המיילים של הדומיין, או רשומת CNAME, שמאפשרת להפנות שם אחד לשם אחר. כל רשומה והתפקיד שלה. וכדי שכל הדבר העצום הזה יהיה יציב, כלומר שלא יקרוס פתאום, כל המערכת נשענת על עמוד שדרה חזק מאוד. רק 13 קבוצות של שרתי שורש בכל העולם. רק 13. השרתים האלה מפוזרים במקומות אסטרטגיים, וזה מה שמבטיח שאם שרת אחד נופל, או אפילו כמה, המערכת ממשיכה לעבוד. יש תמיד גיבוי. זה מביא אותנו לנקודה האחרונה והכי חשובה.
החשיבות של DNS היא פשוט עצומה. בלעדיה האינטרנט כמו שאנחנו מכירים אותו פשוט לא היה קיים. היינו צריכים לחזור ולזכור שורות ארוכות של מספרים. ובגלל שזה כל כך קריטי, זה גם הופך את מערכת ה-DNS למטרה כל כך אטרקטיבית לתוקפי סייבר. כי אם מצליחים להפיל אותה או לשבש אותה, משבשים את האינטרנט כולו. אז רק תחשבו על זה לרגע. מה באמת היה קורה אם ספר הטלפונים הגלובלי והעצום הזה היה נעלם פתאום אפילו ליום אחד?